אהלן, מה קורה? אנחנו היום מתמקדים בפוקוס, שזה נראה דבר פשוט, לוחצים הרי על העיגול בפלאפון או על הריבוע במצלמה, יש לנו פוקוס אוטומטי. אבל אם אנחנו בונים רק עליו, אז הוא יכול פתאום להשתנות, ואם אנחנו זזים, אם אני רוצה לצלם את עצמי, אז איך זה יקרה? ואני רוצה לצלם סטילס הרי, אז אם אני מפעיל את המצלמה והולך להצטלם, איפה יהיה הפוקוס? אז כמה טריקים, ולפני זה הסבר פשוט. גם בפלאפון וגם במצלמה יש לנו אפשרות לכוון פוקוס ידני. כלומר, שאנחנו קובעים על מה יהיה הפוקוס, הוא יישאר עליו באופן סטטי. בלי שמה שקורה מול המצלמה ישפיע עליה. אני עכשיו אעבוד גם עם הפלאפון במקביל וגם עם המצלמה, ותראו איך זה עובד. אז אנחנו כבר מכירים בפלאפון את האפשרות לבחור בהגדרה של צילום מקצועי, שבתוכו יש לנו את האפשרות לבחור את המיקוד. המיקוד זה מה ששולט על הפוקוס, והמספרים הם בעצם המרחק. אז יש פוקוס אוטומטי, אבל יש לנו אפשרות לקבוע לפי מרחק על מה יהיה הפוקוס. בואו נראה את זה קורה במצלמה. יש לנו כאן אפשרות לבחור ב-MF, זה מנואל פוקוס, פוקוס ידני, או AF, פוקוס אוטומטי. ברגע שאני מעביר את הפוקוס לאוטומטי, מאותו רגע אני יכול בנגיעה על המסך לבחור על מה יהיה הפוקוס. וזה נחמד. אם אני עומד פה ומצלם, אבל אם אני רוצה לעמוד שם ולצלם את עצמי, מה אני אעשה? אני בוחר את המקום שבו אני אעמוד בחדר ומכוון את המצלמה, מכוון את הראש שלי, את המיקום, לפי איך שאני רוצה להיראות בתוך המצלמה. ואז כדי לכוון פוקוס, אני פשוט מעמיד פה מטאטא או כיסא או כל דבר אחר. בואו ניתן לו רגע לעמוד. אוקיי, מעמיד פה את המטאטא. והולך למצלמה לכוון פוקוס. מגיע למצלמה והנה המקל של המטאטא שעומד שם. כדי לכוון את הפוקוס אני לוחץ כאן על הפלוס הימני במצלמה. עכשיו כדי לבחור את המיקום אני מסמן עם האצבע, נכנס לעמוד, נכנס עוד יותר, ומשחק כאן עם הגלגלת הזאת של הפוקוס כדי לקבל את הפיקוס המדויק. עכשיו אני חוזר למטאטא, מפנה את מקומו, נעמד במקומו מול המצלמה ומדבר אליכם. ככה שגם אם אנחנו הולכים לעשות צילום עצמי של סטילס, גם של וידאו, אנחנו יכולים להעמיד איזשהו חפץ במקום שבו אנחנו רוצים לעמוד, לכוון את הפוקוס אליו, ואז להפעיל את הצילום העצמי של עם ההשעיה. יש לנו את זה גם בפלאפון וגם במצלמה. כשאני מעמיד את המצלמה, מתרחק ונותן לה לספור 10 שניות, 5 שניות ולצלם, ואז לקבל תמונה שהיא מפוקסת, יפה, טובה, כאילו מישהו אחר עמד וצילם אותי. המנגנון של ההשעיה נמצא לנו בפלאפון במיקום של הטיימר, או 3 שניות השעיה, 5 שניות, ובעצם כשאנחנו לוחצים על התמונה, אז הוא מתחיל, כשאני לוחץ פה על התמונה, אז הוא סופר 5 שניות, ואז מצלם את התמונה. וגם במצלמה הרגילה, כמובן יש לנו אפשרות להשעיה, וככה אנחנו יכולים להרוויח מכל העולמות, גם תמונה מפוקסת וגם צילום עצמי. שימו לב, אם אתם רוצים לצלם מישהו אחר ולא להעמיד איזה חפץ או משהו, הדבר שהכי טוב לנו להתמקד עליו ולכוון לפיו את הפוקוס זה שערות. שערה זה משהו דק, מדויק, ובגלל זה צריך לבקש מהמצולם שלא יזוז ברגעים של הפוקוס. יש נטייה לאנשים שעומדים כשאנחנו רוצים לכוון עליהם שנייה את הפוקוס ולא להבין מה אנחנו עושים שם עם המצלמה, ויאללה תצלם כבר. אז אפשר להסביר בעדינות, בסבלנות, לחבר, למשפחה, חכו רגע אחד. אם אפשר רגע לא לזוז, אני באמצע לכוון פוקוס. אוקיי, כיוונתי, עכשיו אפשר לרוץ קדימה. אנחנו מתקרבים עם הפלוסים על המצלמה, ויכולים לדייק בפוקוס שלנו לקבלה של תמונה מדויקת, חדה ונעימה. נקודה אומנותית ביחס לפוקוס, אנחנו הרבה פעמים נצלם דווקא את מה שנראה המושא של התמונה, לא הנושא, בפוקוס, והנושא נשאיר אותו מטושטש. למשל, בן אדם עובר בדרך ליד פרח, אז הציפייה הפשוטה היא שהבן אדם יהיה הנושא של התמונה ויהיה מפוקס. אבל פה בחרתי דווקא לצלם את הפרח מפוקס. אז אפשר גם למצוא בזה אמירה ורעיון שאדם עובר ולא שם לב לפרח או משהו כזה. אבל גם בצורה הפשוטה, עוד לפני המחשבות הגדולות, זה מוסיף עניין להעביר דווקא את הדבר המשמעותי יותר שנראה באופן טבעי דרך הפוקוס על המשהו הצדדי יותר. קחו את זה איתכם. תנו לנו תרגיל שבו אתם מצלמים את עצמכם, מצלמים מישהו אחר, מפוקס, חד, ברור, כמובן עם כל מה שדיברנו גם לפני, או זה, או שתפתיעו אותנו עם איזשהו פוקוס על משהו לא צפוי, כמובן בשלישים והכל. הצלחה!